ללא אף נקודה ברזומה שלו, נקודה כמאמן קבוצה בליגה הלאומית, משחקו השני בקבוצה, ולא, אנחנו רואים את רמת השרון מול הפועל פתח תקווה, משחק שנפתח עם שער נהדר של קייס גנם, ואז נג'וקו מנצל טעות קשה של אסף רז, שוערה של רמת השרון, נג'וקו קופץ, שחקני הפועל פתח תקווה עטים עליו, הופעת בכורה של נג'וקו במדי הפועל פתח תקווה, לשם עבר מקבוצת הפועל רמת גן. 1-1 עד שמגיע ירין חסן עם השער השני לזכותה של הפועל פתח תקווה, בלם ירין חסן